שלום כולם, כאן בועז פאר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 בינואר 2016, יום ראשון, שבוע טוב לכולם. אז ככה, הירח היום בשור, אתם יודעים, כשהירח בשור אומרים שהוא נעלה. אלה ימים שיכולים באמת להיות מאוד מאוד כיפים ומספקים עבורנו. אבל היום יש לנו שני אספקטים בשמיים שיכולים קצת להשפיע על זה. הראשון היא מולות למרס. מולות למרס יכולה להביא, בין הירח למרס יכולה להביא לחיכוכים שנוצרים לאו דווקא בגללנו. פתאום אנשים נעמדים מולנו, פתאום אנשים מתעצבנים על משהו שאנחנו לא שמנו לב אליו. יכול להיות פתאום איזשהו חיכוך שלא היה צפוי בינינו שמביא אותנו לקונפרנטיישן, מביא אותנו לאימות. צריכים פשוט לשים לב לזה ולהיות רכים ולאגף את כל המולות הזאת. יש לנו גם אספקט של 60 לנפטון שמכניס באמת פנטזיה, רומנטיקה, דמיון, אמנותיות ורוחניות לתוך היום הזה, ומלווה אותנו בעיקר בערב. תראו, בימים האלה ונוס נמצאת במרובה לדרקונים ובמרובה ליופיטר. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו יכולים לבקש יותר מדי בתוך מערכות היחסים שלנו, אנחנו יכולים להרגיש קצת לא מסופקים באופן כללי, ולנסות לספק את עצמנו בדרכים שהן לאו דווקא באמת טובות או בריאות עבורנו. הרבה פעמים בזמנים האלה, אלה הזמנים שאנחנו ככה נופלים אל כל מיני התנהגויות שאנחנו פחות גאים בהם ופחות מרוצים מהם, אם זה אכילה של מלא דברים שמנים ומתוקים, אם זה עינוגים חושניים אחרים, בין עינוגי הבשר ועינוגי הגוף, ופשוט אנחנו צריכים להבין ש לא חייבים גבוה מדי, רחוק מדי, חזק מדי, צריך ללמוד להסתפק במה שיש ולקבל וליהנות ממנו. תזכרו שגם מרס נמצא בהיבט משולש לנפטון בימים האלה, עוד פעם מבקש מאיתנו להכניס עשייה רוחנית יותר לתוך היום יום שלנו, לתוך הדרך שבה אנחנו פועלים. שיהיה לנו יום מצוין, תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, נתראות.